שלום, היום נדבר על השאלה האם ישראל בדרך להקים ממשל צבאי ברצועת עזה על פי גורמים מדיניים בכירים, ראש הממשלה נתניהו הורה לראשי הצבא להכין את חיילי צה"ל לאפשרות שהם יחלקו את הסיוע ההומניטרי לתושבי רצועת עזה במקום הגופים הבינלאומיים, אולם ראשי הצבא מתנגדים להנחיית ראש הממשלה, גורמים ביטחוניים מסרו כי הם מנמקים את ההתנגדות בכך שמהלך כזה יסכן את חייהם של חיילי צה"ל וגם יגדיל את הוצאות הביטחון. גורמים מדיניים מעריכים כי בסופו של דבר הנושא הזה יאושר בקבינט הביטחוני והצבא יהיה חייב למלא אחרי הוראות הדרג המדיני. בינתיים ישראל גם איננה ממתינה, רמטכ"ל הרצי הלוי מינה באישור שר הביטחון את אלוף משנה אלעד גורן לתפקיד ראש המאמץ ההומניטרי אזרחי ברצועת עזה. זה דבר חדש ששייך למתאם הפעולות בשטחים. גורמים מדיניים מעריכים כי ישראל נערכת להקמת ממשל צבאי זמני ברצועת עזה שיוקם בקרוב. חלוקת הסיוע ההומניטרי הנעשית כיום מנוגדת לאינטרסים של מדינת ישראל ומחזקת את שלטון החמאס. ארגון הטרור הזה משתלט על הסיוע ההומניטרי ולאחר שהוא מחרים את החלק שהוא רוצה כדי לספק את הצרכים שלו, מחלק את השאר לתושבי הרצועה שהפכו לתלויים בו, ובכך הוא מחזק את מעמדו ברחוב הפלסטיני. ישראל חייבת לשלול מידיו את האפשרות הזאת כדי להחליש אותו. חמאס הצליח לטרפד את הניסיון של ישראל לגייס שבטים וחמולות מקומיות ברצועת עזה או סוחרים עזתים שיהיו אחראים בשלב הראשון על חלוקת הסיוע ההומניטרי לאוכלוסייה ברצועה ויעבו את הגרעין להקמת שלטון פלסטיני מקומי. והמפתח להצלחת הקמת שלטון מקומי ברצועה הינו ללא ספק הקמת גוף שיהיה אחראי על חלוקת הסיוע ההומניטרי כדי שזה לא יגיע לידי החמאס. כרגע כל חבילות המזון והתרופות שנכנסות לרצועה מגיעות לידי ארגון הטרור שהשתלט עליהן בכוח, ולישראל לא נותרה ברירה. אם היא רוצה למוטט את שלטון החמאס היא חייבת להקים בהקדם ממשל צבאי זמני ברצועת עזה כדי לתאם את המהלך הזה. היא צריכה לעשות את זה עם הממשל האמריקני ועם מצרים וגם עם איחוד האמירויות. הממשל הצבאי הזמני הישראלי יהיה אחראי על חלוקת הסיוע ההומניטרי. במקביל ישראל תתחיל להקים מנהל אזרחי פלסטיני שאליו תועבר בהמשך כל השליטה האזרחית ברצועה על כל המערכות, החינוך, הבריאות וכדומה. המנהל האזרחי הפלסטיני יהיה מבוסס על אלפי פקידים תושבי הרצועה שאינם תומכים של החמאס, יש גם הרבה כאלה שתומכים בפתח. אסור להפקיר את חלוקת הסיוע ההומניטרי לידי חמאס, זה מחזק את מעמדו בקרב האוכלוסייה. לישראל אין ברירה אחרת, מהלך כזה יביא למיטוט הדרגתי של השליטה האזרחית של חמאס ברצועה, בעוד צה"ל הורס את התשתיות הצבאיות של הארגון. לישראל יש ניסיון של עשרות שנים בניהול החיים האזרחיים של התושבים הפלסטינים ברצועת עזה וגם ביהודה ושומרון. ישראל הרי שלטה ברצועה עד ההתנתקות. פירוק הממשל האזרחי של חמאס חייב לעמוד בראש סולם העדיפויות של ישראל, במקביל להריסת כל התשתית הצבאית של חמאס ברצועת עזה. מדובר בתהליך הדרגתי, אבל חייבים כבר להתחיל בתהליך הזה. הקמת מינהל אזרחי פלסטיני ברצועה שאיננו קשור לרשות הפלסטינית או לחמאס הינו האינטרס הביטחוני של ישראל, הוא איננו יכול לקום כעת לבדו, לכן ישראל צריכה להקים ממשל צבאי זמני כדי שהוא יחנוך אותו ויעביר לידיו בהמשך את המושכות, את הסמכויות האזרחיות. הקמת הממשל הצבאי הזמני ברצועה חייבת להישען על העיקרון שהאחריות הכוללת לביטחון תהיה בידי צה"ל וכוחותיו יוכלו להיכנס לרצועה ולצאת מהרצועה בכל עת שהם ירצו. לרצועה יהיה מעמד של שטח בי, בדיוק כפי שקורה ביהודה ושומרון, כדי למנוע מהחמאס להתאושש ולשקם את התשתיות הצבאיות שלו מחדש. זה דבר שהוא חשוב מאוד. במקביל כוחות צה"ל ישלטו בציר פילדלפי כדי למנוע הברחות נשק ממצרים, ויוקם גם אזור חיץ בצפון הרצועה כדי להגן על יישובי עוטף עזה. חשוב מאוד שלא לתת לרשות הפלסטינית שום דריסת רגל ברצועת עזה. מדובר ברשות שמעודדת טרור והסתה,
ושום רפורמה שעושים ברשות הזאת לא תשנה את האידיאולוגיה שלה, להרוס את מדינת ישראל באמצעות תוכנית השלבים של אש"ף, שהשלב הראשון שלה הוא הקמת מדינה פלסטינית עצמאית בקווי 67. אני מודה לכם על השתפות הסרטון הזה בכל הדרכים האפשריות. תודה.